אגדת החורבן, הקמצו והקמצה חרוב ירושלים. השקה דריספק חרוב ביתר, התרנגול, התרנגול, תחרב תורמלכה. היות שאנחנו לא נאריך היום בתרנגול וזה, אז נגיד זה בקצרה. קמצו והקמצה פה נאריך. אלה שלוש נקודות שקראו לחורבן. תורמלכה זה היה הר המלך. הר המלך היה שם, אומרת הגמרא, 60,000 ערים. ובכל עיר היה 60,000 איש. כמובן, זה מוגזם, אבל רוצים להגיד שהיה צפוף. והיו נוהגים שם שחתן וכלה ביום חתונתם, אז במקום לזרוק מרגניות ופרחים וקונפטי, היו מהדסים לפניהם תרנגול ותרנגולת, לרמז שיפרו וירבו כמו תרנגולות, לפירה ולוויה. יום אחד עבר שם אפסנאים של המלך, אמרו שני תרנגולים, לקחו אותם, אכלו אותם. חתונה, וזה היה, ואז התחיל מרידה גדולה, מרידה, צעקות, ואז הציא תשע מרד, סיפור אחד. סיפור הוא שקה דריספק, גם כן היה מנהג ביהודה, שהכר לי ילד שנולד היו נותנים לו ארז, לשון זכר, ושיטה לנקבה. ועם חתונתם היו לוקחים מהמקלות האלה ועושים מזה את כנסות לחופה. ויום אחד, המרכבה של המלך נתקעה שמה, והיה חסר להם יתד לאופן, נשבר, השקה דריספק, ואז הם לקחו את הארז, חתכו אותו והכניסו, זה מהעץ הזה, זאת סגולה גדולה, לכן מרידה התחילה מרידה. וקמצא וקמצא, כולם מכירים את הסיפור של, הנה, זה קמצא וקמצא חוב ירושלים, שהיה איש אחד שהיה לו אוהב שנקרא קמצא, והשונא שלו נקרא בר קמצא. עשה סעודה, אמר לשמשו, הלך תביא לי את קמצא, האוהב שלי. הלך ביבי לו את בר קמצא השונא. ראה אותו בעל הבית שיושב בסעודה, אמר לו, הרי אתה שונאי, אז למה, מה אתה עושה פה? קום צא. אמר לו, אי כבר הגעתי, אז תעזוב, לא תבייש אותי. אני אתן לך את דמי האכילה בשתייה. אמר לו, לא. אמר לו, אני אתן לך את דמי חצי הסעודה. אמר לו, לא. אני אתן לך את דמי כל הסעודה. אמר לו, לא. לקח אותו ביד והעיף אותו החוצה. אמר אותו האיש, ברקה הועיל וישבו שם רחמים ולא מחו, סימן שגם להם היה נוח, ואז הוא הלשים ושלחו, קיצור, התחיל המלך. כשרואים את זה ואת הסיפורים האלה, הרי כולם מבינים שלא על כאלה דברים נגרם החורבן, אלא זה אפשר לומר, אחרים יגידו זה כמו הקש ששבר את גב הגמל, זה העילה למלחמה, כמו כל דבר מתחיל איזה משהו שהוא כבר הגזים. אז זה היה כנראה בטח, וזה הצית את תשע מרד. מרן מפראג, הוא לוקח בכלל את כל הסיפורים האלה בעומק שלהם. זאת אומרת, הוא כרגע איננו חולק. לפעמים הוא יגיד שזה באמת לא מה שהיה, הוא לא חולק עכשיו אם היה או לא היה, זה לא מעניין אותו, אלא הוא רוצה להסביר לנו מה העומק שמאחורי שלושת המושגים האלה. ואז אנחנו אחרי נסתסק בקמצא וקמצא בעיקר. בניינו של עם נבנה בגלל שלושה דברים. תראו את החלק שכתוב שקה דריספק. לא היה זה מקרה, מכל שכן ירושלים היא קדושה שלך וקמצא וקמצא. לא היה זה מקרה. דא, כי דברי חכמים עמוקים מאוד מאוד. כאשר היו ישראל בארץ, כתוב באח זה בארץ, היה יישוב בארץ בשלושה דברים. הראשון והוא עליון הכל שהשכינה הייתה שורה בהם. ואין לך יישוב כמו זה, כי אין ספק, כי כשמי שם יתברך, שוכן מיניהם, הם מתברכים את תלומתם. והיה עיני השם יתברך מראשית שנה ודחית השנה. השני, כי היה בארץ ריבוי עם מאוד. והשלישי, שהיה יישוב בארץ בכרכים גדולים וחזקים. מה שרוצה מרן פראג לומר, שבניין גדול של עם, של אומה, היא משלושה דברים, החוזק שלה, אבל היא משלושה דברים. א', ריבוי, הרבה אנשים. זה עמידה, זה חוזק, זה כיוון, זה לא מזים להילחם. דבר שני, כמו כרך ביתר, דברים חזקים. טנקים, צבא, מלחמה, עוצמות. עוצמות של כלים, עוצמות של כוח, של כלכלה, עוצמה של כוח, לא רק הרבה אנשים, אלא מאוד מאוד יציבים בעניינים גשמיים. והשלישי זה חזון, זה נשמה, זה איזשהו מוטיבציה, זה איזה כוח פנימי שמאחד את העם. אם יש שלושת אלה, זה נקרא עם מיושב. הרבה אנשים,
עם עוצמה גדולה ורוח. ירושלים זה השכינה ששורה. כרך ביתר זה חוזק, כמו שהבתים חזקים והמר חזק, זה עוצמות של כוח, ואילו טורמל, כמרנו 60,000 ערים, 60,000, זה נקרא ריבוי. מה שאומר לנו, אז אלה שלושה. איך שנשברו השלושה האלה? על ידי כל אחד שבר, בוא נראה, ניקח מהדברים הכי פשוטים. התרנגולת, התרנגולת, איך הורסים את הריבוי שלנו? איך נרס ריבוי עם? איך נלחמים בריבוי? מה? נוגעים את השורש. מה אתה אומר? את השורש, תראה, אתה שומע? את השורש, לא? איך, איך, תספר. אני נלחם, אני רוצה שלעם זה לא יהיה ריבוי, מה אני עושה? מפריד. גוזר גזרות על נישואים, על פירה ורבייה. תרנגולת, תרנגולת, זהו. הם הרסו את היסוד של הריבוי. אני פועל נגד כל מיני גזרות, נגד חופות, כל מיני ניסית ניוולת למון תחילה. כל מיני דברים, או כמו בסין. אני יודע, אני גוזר שלא יהיה יותר מילד אחד במשפחה. אני נלחם בריבוי, אני ממעט. יכול שגם אני הורג הרבה אנשים במכה אחת, אבל אני נלחם ביסוד הריבוי. הריבוי הוא תרנגולת, תרנגולת. אלה סיבה לפירה ורבייה. איך עושים את טורמלכה? על ידי, אתה מבין, זה לא התרנגולת, תרנגולת, זה הסמל של מה שהיא מסמלת. הם נלחמו בריבוי של העם היהודי. הר המלך שהיה ממלא. איך נלחמים בחוזק, בכרך ביתה, איך נלחמים? מה? על ידי? איך נלחם בכך ביתר? איך נלחם בחוזק? תגיד קודם בשכל שלך, אחרי זה נראה לפנים. איך נלחם בדרך כוח? בכוח. עם מרכבות. אני מחליש בכלים, אני מחבל בכלים, פועל מרכבות עם כוחות, עם טנקים, תותחים, מטוסים וטילים, כמו שזה. בכוח. מרכבה. השק דה ריספק, זאת אומרת, זה לא הסיפור הזה, אלא מרכבה שברה את זה. איך זה קרה? ואני שובר, שובר את הכלים, שובר את היסוד. אז עם כוח נלחמים ביותר כוח. האחרון הוא איך גורמים לסילוק השכינה, איך קוראים לחובן ירושלים. זה לא פשוט. היינו אומרים על זה שלא מתפללים. נקודה אחת, מה הנקודה המרכזית שהיא מסתלקת שכינה? מה? את מקדש. שנאה. זאת אומרת, כל יסוד הרוחניות העליונה של השכינה וזה, זה כדי שיחדות בישראל. אנחנו לא היינו יודעים, הייתי אומר, תפילה, תורה, מצוות, לא. שנאה, זה מסלק את השכינה. כי הרי כל המטרה של השכינה, שיהיה כוח מאחד את העם מסביב זה להתרכז, זה נוגע יותר בכל. לכן, בית מקדש הוא מאחד, אבל ירושלים. אז אלה שלושה דברים. אז הנה, זה הרעיון, קודם כל הראשון. בשלושה דברים לבנה עם, אגב כל יסוד, אתה צריך להיות חזק ועם הרבה כוחות ועם נשמה ועם חזון ועם עוצמה, אבל שנאה פוגמת ברוחניות, כוח פוגם בכוח וגזירת ריבוי גורמת בריבוי. עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על כמה צובר כמה, זה קצת להם, זום אין. ויש לך להתבונן, מה עשה קמצא ומה פשעו ומה חטאו שאמר על ידי קמצא חרור ירושלים? אני נעצר כשנייה רק. כשאני ראיתי את הכותרת על קמצא בקמצא חרור ירושלים, איך הבנתם את זה? הקמצא בקמצא חרור ירושלים, איך אתה אומר את זה בלשון חופשית? בגלל מי? שתיהם. קמצא, קמצא הוא היה, הוא לא הוזמן. אז איך הבנת את הכותרת? הוא שואל, כן, מה השם קמצא? מי אמר שהשם קמצא? מה? כן. About the story of קמצא בקמצא, נכון? זאת אומרת, הכותרת היא מספרת לסיפור, ועכשיו בפנים יהיה דיוק. אבל בכותרת, אני רק אמרתי כותרת, על קמצא וקמצא ירושלים, הסיפור הידוע של קמצא וקמצא. יכול לכתוב משהו אחר, אבל כותרת. אז מה הוא שואל למערב? מה עשה קמצא ומה פשעו? קמצא לא אשם. זה הכותרת שחז"ל אמרו, קמצא וקמצא. ואם הוא שואל איזה סימן שבא, סימן שבא חושב המערב, שגם לניסוח של הכותרת יש משמעות, ואם חז"ל ניסחו את זה ככה, סימן שהם רצו לומר משהו. אני יודע שבפנים קמצא לא אשם. אבל אם ניסחו את זה, סימן שהם רצו לומר, ואת לכותרת יש מעמד עצמאי, חיים בפני עצמה. וזה שהיא לא צמודה בדיוק לסבירות יותר מעניין. אז אם אמרו קמצא ברקמצא, היה צריך לתת ברקמצא. כי כולם אשם דווקא קמצא לא אשם, אז הם רצו לומר משהו. ואגב, הרב מרדכי אליהו אומר,
שאם ככה השאלה לכותרת, אז אפשר לענות גם בלי קשר לסיפור. כשאתה שומע קם שובר קם, זה סיפור כמו אב ובנו, נכון? למרות שהם לא היו בנו, נכון? אז הוא אומר שכמו שיש סיפור בגמרא בסוף חגיגה, שהייתה מרתה בת בילגה, שקיללה את המזבח, אז היא אומרת, כנראה זה יישמע בבית. ולכן סתמו את החלון שם של, של השחיטה של אותו משמרת כהנים. זאת אומרת, קמצו בר קמצה, הכוונה, אם אתה שומע מילד מכסים, אני שומע בית, קמצו בר קמצה. זה לא מדבר על בקמצה הזה, אלא בקמצו בר קמצה, החינוך של זה נובע בגלל ששומע בבית ככה, ככה. זאת אומרת, גם הוא עונה בצורה שאינה קשורה לסיפור. אבל בואו נראה מה שאומר המר"ן. אבל יש לך לדעת, כי על ידי זה שהיה באותו הדור שנאת חינם ומחלוקת, בדרך המקום שיש בו שנאת חינם, שייקח לו אוהב לחלוק עם אחר ששונא לו. וזה היה כאן, שערך מקמצא, וזאת אהבה עצמה, הוא באמת חילוק ופירוד ומחלוקת כמו השנאה. כי על ידי זה נעשה מחלוקת, וכך האוהב הזה נקרא קמצא. שאין התקשרות זה רק כדי לחלוק על אחרים. מן הפירוד והחילוק נאמר, הם מתחברים להיות אוהבים על זה הדרך. וכך נקרא בעולם מחלוקת בעל קמצא, שיש בו מחלוקת ביותר, ביותר גרוע. אבל ממי שלא הייתה במחלוקת, כשהם מתחבר מי שהמחלוקת, נקרא קמצא, נקודה. מפני זה, נכה בירושלים ירקוש, המחדת ישראל. שמעתם? כשאני אוהב את קמצא ויש לי שונא, אז זה, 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 איך הוא קורא לזה? האוהב, המתחברים, זה הדרך, הם נקראים חילוק ופירוד. וכך האוהב הזה נקרא קמצא שאין התקשרות זה רק כדי לחלוק על אחרים. מי יכול להסביר בלשון שלו מה אומר? גם קמצא והבעל הבית אשמים. זה שהם חברים, ויש להם שונא, סימן שהם, הם, האיכות שלהם רק כדי לפגוע. מה הוא אומר? איך אתם מבינים במחור שלכם? שהוא מתחבר לאנשים מסוימים ולא לאנשים אחרים. טוב, זה תשובה טובה בכיתה י' ב' באנסי. זה נכון, מה שכתוב פה, שברגע שאני מחובר לאלה ולא לאלה, סימן שזה אינטרסים, סימן שזה רק אתה. אתה לא אוהב את כולם. להפך, ואתה חבר של אלה שאני אומרים. יכול להיות שמצד עצמו אפילו קמצא לא היה שונא, אבל להיות אותו חבר שלך, אז הוא, יש פה קיצר, אגודות אגודות. יש פה עומק הרבה יותר גדול. תסתכלו, רשמתי למטה ממוסר אביך. אהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל. כך כותב הרב קוק, מתחיל בערך אהבה. אני אתן משפט אחר, אחרי זה נבין גם את זה. אתם יודעים, יש משפט שאני רוצה להגיד שאני לא אכזרי, אז אני אומר שאני אפילו לא נוגע בסבוב. או שאני רוצה להגיד שאני לא כפוי טובה, אני אומר, בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בו אבן. תגידו, לבור כואב אם זורקים עליה אבן? לא כואב לבור, אז למה אפשר לזרוק לה אבן? לפגוע בעצמך פנימה. אני לא מסוגל, זה לא בגלל המקבל, האובייקט, אני. אני כזה אדם מדהים, שאני אפילו לא יכול לדומם לעשות את זה. לא בגלל שכואב לו, לי כואב. זבוב אני לא נוגע, אני לא יכול לעשות את זה. זאת אומרת, ישנם שני מושגי אהבה. יש מושג אהבה שאני רוצה לטובתך, נותן, דואג לך, אבל יש אהבה שהיא תכונת נפש. שאיננה תלויה בכלל במקבל. אני אוהב, כי יש בי כזה דבר, לא מסוגל לסנוא. אב אחד. כל כך... כותב הכל, לדומים, לצמחים, לזה. אחד הסיפורים הידועים שהרב ארי לוין הוא התקשר לרב קוק. יום אחד עברו לי יד איזה שיח רחני, ורב ארי לוין לקח את השיח וכתוב, הוא הזדעזע הרב קוק. הוא אומר, מה קרה? למה היית צריך? מה, להשיב את נפשך? ועד כדיך אומר, ודאי, אדם אוהב לא נוגע אפילו בצמח. האהבה צריכה להיות מלאה, אני רוצה להגיד, זו תכונה שמלאת אותך. אתה בעל אישיות חיובית, אוהב את כל העולם, רוצה לחבק את כל העולם, מלאה, בלב, זה לא משהו שכלי, אלא זה טבעי, לכולם. עד כדי כך שבאחד הפסקאות באותו פרק של אהבה, הוא מסביר ומתלבט מה עם המלאק. לנו יש בעיה עם המלאק, אני מסרב חיים. אבל אם אתה אוהב את הכל, אז מה עם המלאק? והוא מוצא בסוף שלא פשוט. הוא מחלק בין מתחת השמיים למעל השמיים. מאוד מאוד, אבל הוא מתלבט, כי זה לא מתאים. אהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל, זה מה שכתוב כאן. כשאני אומר, אני אוהב את קמצא, כל מילה שאתה עכשיו מגביל את האהבה למישהו, כבר זה לא אהבה. כשאתה אומר, אתה אוהב אותו, אתה
כבר לא אוהב. טוב, טוב. אין לך מידת אהבה. אם אתה אומר מידת אהבה, אני אוהב. היה פרשת שבת תולדות. האם יצחק הכיר את מעשיו של עשיו? מה אתם אומרים? הכיר או לא הכיר? הוא היה עיוור. הכיר. איך דייק את זה מהפסוק? ויהב יצחק את עשיו כיצאי בפי. כשאני אומר אני אוהב אותך כי, הבנתי. אמא לא אוהבת כי, אמא אוהבת נקודה. ורבקה אוהבת את יעקב. הרמב"ן אומר את זה בתחילת ספר שמות. וילך איש בית לוי ויקח את בת לוי. ותר אישה בת ילד בן. ואתר אותו כי טוב, ותספלו שלושה ירחים. אם תקרא את הפסוק בצורת עומר, זה לא נורמלי. היות נראתה שהוא טוב, לכן אם הוא לא טוב, הוא לא יחביא אותו. אלא קוראים את הפסוק, ותר אישה בת ילד בן, ותספלו שלושה ירחים. ותר אותו כי טוב, אבל זה לא... לפעמים קוראים, זה 1-2 קוראים את זה. לא בגלל ש... אלא היא אוהבת אותו. אמא אוהבת את הילד נקודה. לא כי הוא יפה, לא כי הוא ארוך, לא כזה, שום דבר. וכך צריך את האהבה. אהבה את לא יהיה בדבר, בוטל דבר מן. אם אתה אוהב אישה כי היא עשירה, אז מה שאתה לא אוהב אותה. אם אתה אוהב אישה כי היא יפה, אז אתה אוהב את יופייה. מחר המזכירה תהיה יותר יפה מאשתך. אז אתה אוהב את זה. וכן כל אהבה, כל ביטוי של איזשהו צמצום, זה כבר מה שכן, אתה יכול להגיד, אני אוהב אותך יותר מי. זה בסדר. כמו שיש לך דלי של אהבה, אתה שופך, הקרובים שלך מקבלים 10 ליטר, האחרונים מקבלים טיפות. יש לך הכל חיוב. אתה אוהב יותר, אתה מעדיף את זה. גם אם אתם רוצים לעשות שיעורי בית של... מעל במה מכובדת זו, והייתם, אתם מכירים את המאמר דמיין של פרופסור זאב מגן? נא לרשום לעצמכם, מומלץ מאוד, עושה גוגל דמיין, תראה את כל המאמר, לרשום. Imagine, זה שיר של הביטלס, שאומר, תדמיין, Imagine all the world, שכל העולם כולו טוב ותאהב את כולם. לא אוהב את כולם זה לא לאהוב אף אחד. אתה צריך לאהוב יותר. תראה לכם, אתה תאמר לאשתך אהובה, אני אוהב אותך כמו את כל האנשים. תודה רבה, תחפש אותי. אני אוהב אותך יותר מכל. למה? דווקא אהבה מפלה, מדורגת היא אהבה. אם אתה תדאג לראש כמו לרגליים, אתה לא דאג לה. אלא כל אחד, לפי העומק והמתאים שלו. בכל אופן, אהבה היא... יש דרגות. אבל בלב צריך להיות מלא. לכן, ברגע שאתה אומר, היה לו אוהב קמצא ושונא בר קמצא, אז כבר הוא לא אוהב. לא בגלל שעכשיו התחבר קמצא עם בעל הסעודה נגד קמצא. עצם הצמצום, לכן קמצא זה נקרא חגב, נמלה. זה אהבה קמוצה. זה לא אהבה פתוחה, זה אהבה חלקית, אהבה מוגבלת. ולכן אפילו אם קמצא לא הייתה אהבה, לא היה שם אהבה, אינטרסים, כל מסיבות אחרות. אם היה אהבה, דרך אגב, מה יחסנו לערבים? מה יחסם לערבים? ערבים? שונים? דבר מה הרב קוק היום, מה? ערבים פחות מיהודים. מה? ערבים פחות מיהודים. זה הכל? קצת פחות. לא ערבים. לא. אין כזה דבר, זה לא רואה אותו ערבים. מה מותר לסנור? את הרע שבהם. את השנאה? אתה? זה מאמר הזה ברבי יעקב אריאל מאוד יפה בשנה הבאה. קיצר. תמיד, והסירות התדמם מפי שקוצם בין שינה ונשאר גם אלוקים. את השינה. דרך אגב, ישנם שני אישי מקרא שנלחמו באריות, שמשון ודוד. אצל שמשון מתואר, וישסהו כשסה אגדי. קרא את הפרצוף שלו. אצל דוד כתוב, רואי עבדך בצון, והגיע הארי ודוב, ונשא שא מהעדר, ורץ יחד ועסקתי ועסקני, ואמיתי, והוצאתי את השא מפיו. אני בא להציל. אני בכלל, אני עצוב שהשני מת. אני שמח שהוא עכשיו לא יכול לטרוף את הפעולה שלו. זה הסיפור. כלומר, אצל המלך אומרים שהזהות של המעשה יחד עם האישיות זה אחד, אבל עקרונית, אם עכשיו, את מי מותר לשנוא את השנאה?
המינוס, ברגע שהמינוס הולך נגד המינוס, את החרב שרוצה להרוג אותי, אני אסלם, אלא אני אוהב. אני שונא את הסרטן, למה? כי הסרטן רוצה לחלות חיים. ברגע שאני עוקר את הסרטן, אני יצרתי חיים. ואני זה כמו מינוס נגד מינוס. אז זה דבר אחד שאחד לשנוא, למעט את זה, לשנוא את מי ששונא. ברגע שאני שונא את מה, זה מיד, אני אוהב. אז זו עלינו. לאהוב את, כל הגבלה שלה, לאהוב כי, לאהוב את מישהו. ולכן זה אהבה, אהבה קטנה. ולכן גם באהבה של קמצא לא היה, לא היה אהבה. זה משהו אחר. זה לא תכונה של אהבה. זה ביטויים חיצוניים של אהבה. וגם אדם יכול לעשות מעשים טובים, אבל לא טוב. איך החוק דווקא פחות מחייב אותו. אדם יכול לפתוח ספרים ולא חכם. חמור עושה ספרים. אדם יכול להיות אינטליגנט ולא למד. הכל בקיצור, זה מה בפנים. למה אנחנו? אדם יכול להיות דתי ולא להיות דתי. אדם יכול להתפלל ולא להיות דתי. נכון, זה כלל חיצוני. וליבו רחק ממנו, בשפתיו כמדוני ולבו רחק ממנו. יש הרבה אנשים לא דתיים, מתים להיות בית המדרש, רק לא מכירים את זה. יש הרבה אנשים פה רוצים לברוח חוצה. רק שאתה ימצא בתוך זה, וזה יתגלה, כמובן שיש את האפשרות. ברגע שאתה בפנים, אז זה קמצא בר קמצא. אגב, עם וורט, אני אומר על המהר"ל, היחיד אולי שבאמת יש לו אהבה, זה השמש, זה שלא הבחין. הוא אומר, תשמע, למה הזמנת צפרדי לי? לא עושה, לא שמתי לב, קמצא בר קמצא. הוא היחיד שלא אכפת לו, לא משנה לו מי. בסדר, תהיתי, אז מה? תביא לי משהו אחר, עיקר יהודי, נכון? תביא לי יהודי, אני רוצה לחתן את הבת שלי. ואז הוא אומר, תביא לי את האשכנזי הזה, הוא הביא לו ספרדי, הוא אמר, מה זה משנה, ספרדי, אשכנזי, יהודי, אין שמיים. ברגע שאתה כבר מצמצם, זה בדיוק הסיפור, סימן, הנה. לכן, אתם יודעים שאני מביקורת מאוד על הדתיות. מי שאומר, אני אוהב את העדה שלי, אתה כבר לא אוהב את עם ישראל. מפלגה דתית. מפלגה דתית היא לא מפלגה דתית. אני מבין, זה פוליטיקה, זה יותר מכל זה. ברגע שאתה אומר, זה לא משנה אם זה אשכנזי. זאת אומרת, זה היה אגוד, עכשיו זה ש"ס. שני מפלגות לא יהודיות. בית של גוי. מפלגה דתית, אתה יכול להגיד, לקדם את האינטרסים, לא? ואז קורה איזה, זה הפרדה, זה הפרדה, זה בדיוק הסיפור. והסלונים אומרים, אצלנו לא יעשו מחיצה, שמא יושפע את הכפתור האחרון שהבחורה הזה, מעדיף מחיצה ולא זה. זה בדיוק הפוך מתורה, כן? הבת של הרב חיים בן עטר לא יכולה להתחתן עם הבת של הבעל שם טוב, מקסים. אין כזה דבר, לא היה ולא נברא. אתה יכול להגיד בבית, זה ינהגו מנהגים כאלה, אבל מה זה המחיצה הזאת? זה בדיוק ה... אתה אוהב את ה... אני אוהב את בני מיני, בסדר. אתה יכול להגיד, יותר, קל יותר, בסדר. אבל אם מביא לך בחור שמיים, זה מקסים. ברוך השם, הציבור שלנו קצת פחות נגוע בעניין הזה, אנחנו צריכים באמת, הציבור החרדי, אהבת ישראל, וגם את הציבור הפוליטי הספרדי. דרעי, לא אוהב את עם ישראל, אוהב ישראל. ועל הבמה, אנחנו פחות מהם. אני מבין, סיפוחים, פגועים, אהבת ישראל. אלא מה, יכול לצייק נגד, אני כאן, דפקו אותם, דפקים לך, לא בסדר, הבנו. זה לא דתי. אני מחנך לדתיות. כל דבר, כשאתם תעשו מפלגה, תעשו הדתי, תדעו שזה מפלגה לא דתי. פוליטיקה, אתה יכול לעשות. מפלגת, אני יודע מה, הטוריות. אין לי שום קשר לדת. הפוך. בא מהר"ל ואומר, לא רק זה הפוך. זה הפגיעה הכי אנושה. אמרנו בפעם שעברה, שבית המקדש הראשון נבנה בגלל בן אדם למקום. בין הקשר בין הקדושה האלוקית היורדת לה, ולכן זה נחרב על ידי שלוש העבירות הכי חמורות. אבל בית המקדש השני נחרב, נבנה על ידי כלל ישראל, על ידי עלייה, לא על ידי אליטות, לא על ידי שכינה שורה, על ידי תורה שבעל פה ולא תורה שבכתב, על ידי אהרון יותר משה משה, על ידי מנורה ולא על... ראינו את כל הדברים הנדרפים. לכן, שכינה שורה רק בגלל הקדושה שנמצאת בכלל ישראל. ברגע ששנאה, הרסת את הבסיס כרגע של בית שני, ונחרב בית שני, בואו תראו. לכן, דווקא בית שני, שנחרב על ידי שנאת חינם, הדבר הזה ברשנו למעלה. ועוד, מפני שיותר יהיה ראוי שיאחדו את ישראל במקדש שני, שלא יכלו יש בישראל כמו מקדש, כמו במקדש ראשון, שישראל מחולקים, ישראל ויהודה, ישראל ויהודה זה נקרא המחלוקת. היה חילוק בישראל, נמצא שם מעלה שישראל לישראל מקדש אחד, מעלה מיוחדת, שהייתה שכינה ביניהם. דבר זה ידוע, כי הייתה שכינה שורה במקדש ראשון. מקדש שני, מעלה מיוחדת שלא היו מחולקים ישראל לשניים, רק אחדות בהם. כבר המקדש ראשון נחרב על ידי עבירות שהן טומאה, בין הקדוש ברוך הוא שורה ביניהם בתוך אומתם.
אבל במדבר שני נחב לשנאת חינם, אבטל לאחדות שלהם. נחב היסוד, קיצר, היסוד שלו נמנה בית שני, הקדושה, כלומר יש קדושה שבאה מלמעלה למטה, ויש קדושת כלל ישראל, זה נקרא שבת, זה נקרא יום טוב. זה תורה שבכתב, זה תורה שביום, זה תורה, זה נבואה, זה ארון, זה מזבח, זה לוח ראשון, זה לוח שני, זה משה, זה ארון, זה היסוד הזה, ולכן, זה אמת, זה שלום. אבל זה... בבית שני גם היה את כל הכתות, ותתי כתות, וכל מיני... זה החורבן. זה רק החורבן הגיע? זה החורבן. זה ישן, זה מה שהוא מספר. לפני כן היה, שהיה 240 שנה. היה אחדות מלאה? כן. קיצר, ואז הגיעו כתות, הגיעו זה, והיה נכרה, שראיתי את השיפור. אתה רואה שאפילו בהתחלה כתבו נדורות, יכלו אפילו לחבר איזה עוד ספר התנ"ך, אסתר, או תקנה של עזרא נחמיה, בקיצור. ושילי, וכן, בשילי בית שני, זה כבר מתקרב, זה החורבן, זה הגורם לחורבן, הוא אומר. בית מקדש שני נחרב על ידי שנאת חינם, ותל האחדות, זה מה אתה מקדש שני... הרבה ראיות יש לזה, זאת אומרת, בית המקדש זה הביטוי של האחדות, תל שכל פיות פונים אליו, אבל היסוד שלה בנוי, זה אחדות ישראל. שנאה היא הרס מקדש יותר מאשר חורבן בית המקדש. עם חיצים וחרבות, כי זה הורס את היסוד ביניהם. עכשיו, רואים שמכל זה, אמרנו שהביא תרנגול, תרנגול, זה משני. לא יודע להגיד, אבל הרוח, ודאי מרן, הרוח והאחדות זה הגורם של 60%, 20%, כוח, 20%, לא יודע כמה, אבל יותר מ-50%. לכן שברת את זה, אמרנו, היתר כבר זה מתמוטט כבר. אין לו את העוצמה, אין לו את החזון, כמו שקשור. במדינת ישראל המתחדשת, ברגע שאתה כבר לא אידיאולוגיה, לא נמצא פה, לא יודע מה זה, לא המקומות האלה ששאלו אותנו, אז זה סתם, זה הגירה, זה המקומות האלה. הציבור היום רק מוכן להילחם על פגיעה פיזית, על הקדושה, וירושלים, וההיסטוריה, מה זה? אתם נהרגים בגלל קדושות, קודשי האומה, רק אם הם מסוכן לחיים שלכם, רוצים לעקור אתכם, לראות בכם. לכן אתה משנה ירושלים, אגן הקדוש, לא אגן הקדוש. קחו את הכל, תנו לנו בתל אביב. לא בטוח שיתנו, אבל זה הסיפור. הסיפור הוא, עכשיו, שני דברים, לכן הוא תמיד יורד ליסוד הגרעיני. שלושה דברים שבונים העם. זה ריבוי ועוצמה גשמית ורוחניות. וצריך כל אחד לדעת מה הגורם שאותו הוא מכריר. ריבוי נגד ריבוי, עוצמה נגד עוצמה. ושנאה זה הדבר הכי גרוע, הכי גרוע, שגם עשינו כשכם ישראל. וזה, אנחנו מבינים שהלקח הוא לאו דווקא כשיש מקדש. המקדש הוא אחד הביטויים של האחדות, לכן זה שייך לדורות, לכל דורות הגלות. תחזיר את זה, תחזיר את הבסיס כרגע לבית שני. דרך אגב, כולם מתפעלים שיבנה את המקדש. גם אני בפה אומר, אבל באמת לא מתפעלים שיבנה את המקדש. אם אני עכשיו את המקדש, ישר דבר על קורבנות. זה יעזור משהו? זה ייתן משהו? שום דבר. לפי הרמ"א? אני רוצה שיחזור התשתית של בין אדם לחבר ובין אדם למקום, שעל זה בית המקדש יכול להיבנות. ודאי שיבנה, אבל לא כשלב ראשון. רוצה להגיד באשדוד. אלא כשלב שני, אחרי שהחברה בריאה, בין אדם לחבר, אז המקדש בנו, אם לא, אז מה זה שווה? איך הרב יעקב אריאל אומר? אפילו לעלות להר הבית. אפשר לעלות להר הבית, הוא אומר. אז יהיה עוד בית כנסת שידברו שם אשכנזים באמצע התפילה? אתה צריך קודם כל לעשות את המהפך הרוחני שמתוכו לא עוד בית. עכשיו מי שמאמין במיסטיקה שזה יוצר את הדברים, ודאי שזה גם יוצר, אבל זה לא הראשי. קודם כל האנשים יוצרים את הדברים, אז באה שכינה ויותר שכינה של רב ישראל. זה מה שאומר, תחזיר את האחדות, ואה לגבי האחדות, אני שכינה יכולה להיות, אתה יכול להיות בית המקדש. אבל אם יהיה אותו סקטוריאליות היום ויבוא בית שני, הוא יחרב עוד פעם בגלל זה, זה לא הביר. לכן התפילה היא שיבנה היסוד שמתוכו ייבנה בית שני, לא שיבוא למסרים איתך. וגם לא שיבוא המשיח, משיח שלא יבוא. אלא שיבוא הבסיסים האלה שלא יחרב, זה בדיוק. לכן זה מתאחר כל כך שנים. כדי שלבנות מחדש את ה... לא על החור ולא על הבור, אלא שזה ייבנה, זה הסיפור עכשיו. בנגיעה הזאת, בגרעין שהוא נוגע, הוא אומר, רבותיי, זה... אם לא תיקנת את הדבר הזה, לכן כולם מכירים את זה, אם נחרב מעולם ולחרב בשנאת חינם, יבוא בני על ידי אהבת חינם. אם לא תיקנת את היסוד הזה, אז בטח זה, שיפול לתוך הבור הזה. עוד פעם אתה רוצה את זה? אז אם יתאחר כדי הרבה שנים, כדי לתקן מחדש את החברה, יש עליות ומורדות בנקודה הזאת.
אנחנו נמצאים במאה השנה האחרונות, עם עליות קצת אחדות היה אחרי השואה, קצת במלחמות. דווקא כשיש שלום ושקט, פתאום הכל חרב איש באחיו. איך אומר הפעם רב מוטי אלון? צרור את המדינים והתקיתם אותם. לצערנו, רק כשיש לנו צוררים, אנחנו הופכים אז לצרור אחד. אז אנחנו הופכים לאחד. אבל זה היסוד, הוא נוגע וזה לא קשור. זה הסיבה שנחרב, אם אתה רואה שנחרב, תתקן את זה. על גבי זה כבר שכינת, זה החלק הקל. זה לא הבעיה לבנות, הבעיה היא לבנות אבל את היסוד. של גר זאב עם קבץ, ונעבור עם דרבץ זה. ולכן הלווים מדברים. למה לא? כל מי באו רבותיי, חברי גלבים כל הלווים, תעשו, תחזור את כל מה שאני מדברים. והאמת והשלום יאהבו. זה הרעיון. עכשיו, אחרי זה, כל אחד ניקח על זה. כמו שכאן נדבר, אז נדבר איך בונים את הריבוי, ואיך בונים על זה, וזה הדבר הראשון. החידוש העיקרי שלו, זה לא סתם כותרת. שאומר, כאן זו מכאן צורם שלם, רבותיי, אני בעומק אצל קמצא יודע להבחין שלא היה אהבה מלאה. ולא רק סילוק הסעודה, אלא בעצם הכותרת אומר לי, רבותיי, אהבה קטנה, חלקית, סקטוריאלית, איננה אהבה באמת. ולכן, זה היה כל החברה כזאת. הדרים, הדרים. כאלה, כאלה, כן? אנחנו יודעים גם לאומים וגם דתיים, וכל מילה מפריעה לנו. יורים על קירת שמונה, יורים על שדרות. ולכן, בסדר. כמה שדרות? לא יורים עליך, ולכן אני לא... מה זה יורים על שדרות? יורים בחסר האחדות, יורים על שדרות, זה נקרא יורים. לא יגיע לתל אביב, שמה... תשמע, פגעו לי רק באצבע. לא נורא, עוד לא בלב. סימן שאתה חסר את רגש האחדות. פגעו בשדרות, פגעו בקירת שמונה, פגעו בזה, פגעו בגליל, פגעו בנגב. זה אתה או לא אתה. ברגע שאין את יסוד האחדות, לכן פגעו. וזה, אתה אפילו יצא למלחמה. באשקלון, טוב, זאת לא תל אביב. תל אביב, סיפור, חסר האחדות, חסר הרגשה שפוגעים בך, לא יבוא עם גבי. נראה, אפשר להחזיר את זה, אפשר לקרוא את הלב. את האצבע, את הזה, חסר לך את היסוד, ולכן היסוד הגרעיני האחדותי הוא יותר מריבוי וחיזוק. למה עובדה, אתה חז גדול, והם יותר מאוחדים. אתה, יש לך הרבה ויש לך עוצמות, אבל הרוח שלך חסרה. חסר לך את היסוד. מה זה הרוח? יותר חזק מתורה בתפילה, חסר לך את האחדות שאתה מרגיש כרגע שכאיש אחד בלב אחד. ברגע שאין את זה, ואתה יודע שלא יכול לבנות, ולכן קל לפגוע בך. מפרידים, פרדים. זו הסיבה גם בימי דוד המלך, שהוא ספר את ישראל, כולם עם מספר גורם לנגף. אז הפתרון של זה היה, לא לחזור תשובה, איך עושים? אז המלאך מגלה לו איפה יסוד, איפה ייבנה את המקדש בגורן האבנה, ואז הוא לוקח כסף מכל ישראל, מכל אחד 50 ו-600 איש, ואז הוא בונה את המקום, קונה מהאבנה בשם כל השבטים את ירושלים שנותן את השבטים. כי התשובה לנגב זה שור יסוד האחדות. ובסוף, כמובן, היא בלם את המידה שלו. עובדה, לך לא נותנים לזה. אתה קודם כל תמנה, תעשה, תאחד אותם, תלחם. הבן שלך כבר יהיה בעל אחדות. וכמובן, גם הוא לא הצליח. אחדות, אחדות, אחדות. כולם מדברים על זה ועושים הרבה פחות מזה. ובשם דווקא בעניין הזה, קצת אנחנו מתוקעים יותר בעניינים של אחדות עם ישראל. בשבירת המחיצות. בעדתי, בין, גם בין דתיים לא דתיים. יש אצלנו, אבל לא כאלה הבדלים של גוי וזה. זה, זה הכוח הזה צריכים, יש לנו חסרונות שלנו. דווקא בכוח הזה של הבסיס, על גבי היסוד הזה, הבריא, הטוב, הגרעין, שלסלק את קמצא ובר קמצא אל אהבה נרחבת, מלאה, אפשר לבנות את הקומה הראשונה שלנו. אתם מחפשים שייך קורא לי כל הזה, לא? קמצא ובר קמצא בירושלים.